בשבילך. הכל דיבורים, חזרנו 11 דקות עכשיו לפני השעה 11. דוקטור קובי מיכאל, שלום לך. דוקטור קובי מיכאל הוא חוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון לאומי, מרצה בכיר באוניברסיטת אריאל. אני שואל את עצמי, דוקטור קובי מיכאל, נדמה לי שלא מעט ישראלים, גם אחרי ההיכרות ארוכת השנים שלנו מול ארגון חמאס, מה דוחף אותם להתנהלות ולהסלמה הזאת מעבר לרצון המופגן שלהם להשמיד את מדינת ישראל? ואני ביממה האחרונה הולך ומשתכנע שהמערכת הפלסטינית, מערכת החמאסית ברצועת עזה, נכנסה לסחרור, יצאה מסוג של שליטה. האינטרס של החמאס להיכנס לתוך המערכה הזאת היה מאוד מצומצם ומוגבל, והיא במידה מסוימת נדחקה על העניין הזה דרך האתגור של הארגונים הקיצוניים יותר ברצועת עזה, ודרך האירועים שהתרחשו. גם עם הסכסוך הפנימי בתוך הארגון, בין הזרוע הצבאית לזרוע המדינית. בוא נאמר ככה, ההבחנות האלה הן הבחנות בעייתיות במידה מסוימת, למרות שיש להם איזושהי תקפות ארגונית הלכה למעשה, אבל זה לא כך נכון מבחינתנו לעשות את ההבחנות הללו באופן מאוד חד. אבל זה נכון שהזרוע הצבאית מיליטנטית יותר מההנהגה המדינית, אבל צריך לראות את החזון החמאסי באופן הרבה יותר רחב וגדול, ולראות אותו גם בקונטקסט שהוא יותר רחב מהאירועים כרגע. וצריך לזכור שהאידיאולוגיה החמאסית והסבלנות שיש לחמאס, ותפיסת הזמן שיש לחמאס, הם כאלה שמובילים את החמאס לעשות כל הזמן מאמץ על מנת להרחיב את בסיס השליטה הפוליטית, החברתית והביטחונית שלו בטריטוריות הפלסטיניות. זה התחיל ברצועת עזה, והמאמץ המתמשך הוא גם באיו"ש. הסכם הפיוס, דרך אגב, היה פלטפורמה נוספת לטובת מימוש העניין הזה. הצרה היא שבדרך השתמשו להם דברים, וזה לא כל כך הצליח. והאירועים בסופו של יום גררו את השטח ואת ההנהגה החמאסית להגיד כפי שהגיבו. אז אתה יכול לומר, דוקטור קובי מיכאל, שבמידה רבה מה שאנחנו רואים כעת מצידו של חמאס בסבב ההסלמה הזה זה סוג של תסכול על המכה שספג הארגון הזה מידי ישראל בפעילות בשבועות האחרונים במסגרת מבצע שובו אחים ביהודה ושומרון? אני חושב שזה לא רק זה, זה גם זה. אני חושב שיש כאן איזושהי התלכדות של נסיבות שמובילה את החמאס בסוג של סחרור ואיבוד שליטה. נראה לי שאין היום איזשהו גורם בחמאס, ברצועת עזה, בהנהגת החמאס, מחוץ לרצועת עזה, שמסוגל, מה שנקרא, לראות את התמונה הרחבה והכוללת, וגם להפעיל את המערכות באופן שהוא מבוקר ונשלט. יש כאן איזשהו מצב שבו בעצם נוצרה איזושהי דינמיקה, נוצרה איזושהי אנרציה, שמושפעת בין היתר גם מהמהלכים הישראליים שהם מהלכים משמעותיים, ובעצם החמאס נדחק כל פעם לאיזושהי פינה שהיא יותר רחוקה ויותר לוחצת, ועושה מעשה שהוא יותר חמור ויותר מאתגר מבחינת ישראל, מה שמחייב את ישראל להגיד במכה יותר חמורה, והדבר הזה מעמיד את חמאס במצוקה גדולה מאוד למול הארגונים האחרים ולמול האוכלוסייה האזרחית ברצועת עזה, ובעצם נראה לי שהמערכת שם קצת התבייזו. אבל זהו, זאת נקודה שנדמה לי שווה להתעכב עליה. אתה אומר, חמאס בנקודת הזמן הזאת לא רק בלחץ אל מול האתגר הצבאי שהוא מנהל בימים האלה מול ישראל, אלא גם בסוג של לחץ מגבו, כפי שאתה מגדיר זאת, מתוך אותם ארגונים סלפים בעיקר. כן, בהחלט. זה היה גם טרם ההסלמה הזאת. הארגונים הללו הם ארגונים שמאתגרים את החמאס ותופסים את החמאס כארגון מתון אפילו ולא מספיק אקטיבי, וכארגון שאיננו מוביל בצורה מספיק נחושה את המאבק בישות הציונית. ומה שקורה הוא זה שבכל פעם מתחקים לרשימה הזאת גם ארגונים נוספים, וכל ארגון חדש שנוסף הופך להיות קיצוני יותר מהארגון הקיצוני האחרון שהיה ברשימה. זאת אומרת, אנחנו עוד מעט נקבל גם את הג'יהאד האיסלאמי כסוג של ארגון מתון למול ארגונים אחרים שנמצאים שם, אבל אין ספק שהם מאתגרים את החמאס. במצוקה שבה נמצא הארגון חמאס, הוא בעצם נקלע למצב שבו הוא מצב מאוד בעייתי מבחינתנו,
הוא נקרא למצב שבו כבר כמעט ואין לו מה להפסיד. זאת אומרת, הנכס הכי משמעותי שיש לו זה עדיין היותו הארגון ההגמוני ברצועת עזה והארגון השולט ברצועת עזה. את זה אני חושב שהוא רוצה לשמר. ובאופן פרדוקסלי, הגורם היחיד שיכול לעזור לו לשמר את האינטרס הזה זה מדינת ישראל. כן, אין לו מה להפסיד, דוקטור קובי מיכאל, לסיום, אבל גם יכולת ההתאוששות שמפגין הארגון הזה לאחר כל סבב הסלמה מול ישראל, צריך להודות, היא מרשימה. היכולת הזאת לארגן מחדש את הכוחות, את האמצעים, בפרק זמן לא ארוך מדי אל מול המשימות והיעדים שהם ככה מציבים לעצמם בכל סבב הסלמה. עכשיו זה יהיה להם קשה הרבה יותר, מכיוון שהמציאות השתנתה בצורה משמעותית בכל הקשור למצרים, והמעבר החופשי שהיה להם באמצעות המנהרות, מה שאפשר להכניס פנימה לתוך הרצועה, גם אמצעי לחימה וגם דברים אחרים שנדרשים לצורך ייצור אמצעי לחימה או פיתוח תשתית הייצור של אמצעי לחימה. היום המציאות הזאת שונה, היא הרבה יותר קשה מבחינתה, לכן תהליך ההתאוששות שלהם לאחר המבצע הזה להבנתי יהיה הרבה יותר ארוך והרבה פחות משמעותי ממה שאנחנו הכרנו בעבר, וזאת איזושהי נקודת אור מבחינת ישראל. אבל כן, בהחלט כן, היכולות שלו משתכללות ומשתפרות, גם הוא עובר תהליכי למידה, יכולות טכנולוגיות מתפתחות, והאתגר עדיין נמצא. האתגר נמשך. דוקטור קובי מיכאל, חוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון לאומי ומרצה באוניברסיטת אריאל, אני מודה לך מאוד על הדברים האלה. הכל דיבורים, סוף שעה ראשונה. אנחנו כאן גם אחרי החדשות.